מה היא רוצה? גט. אתה אמר אמסלם, היית רוצה לתת לאישה זו גט? לא, כבוד הרב. כל מקום מתוקן, כשאיש מקבל זימון לבית דין עליו להתייצב. היה של מרשתי אינם הפקר עליכם להפעיל סנקציות על הבעל. כך החוק עומד לצידו ומעניק לו את הזכות אם לתת לגט או לא לתת לגט, אז לפחות שיגיע. על מה כעסך? אנו זימנו וזימנו. מה עוד נוכל לעשות? את כל מה שעומד לרשותכם על מנת לגרום לו לבוא. האם דעתך נחה עליך אם תיתן לאישה זו גט? לא, כבוד הרב. לא. אתה מוכן לתת לה גט? לא, כבוד הרב. ובשביל מה באת עד הלום? כדי לומר לא? כן. אין בית דין בעולם שיכול לחייב אישה זו לחיות עם גבר זה. שומע אתה, היא אינה רוצה לחיות עמך. שונא אותי, כבוד הרב. כל מה שהוא רוצה עכשיו זה רק לראות שלא יהיה לי טוב בהמשך. עד שלא יהיה אותי מעוסקת על ארבע, הוא לא יירגע. וגם אז לא יספיק לו. לא.